אני מאוד אוהב את כלה שלי. היא כלה טובה. היא לא ג'אנגרה, היא לא ג'אנג אנוז, היא לא יגרה, היא לא זבון צ'ילוצ'ור מטר, היא לא עושה בן שלי טריאפקה. היא כלה טובה. Что она думает, а? Только она может так литературно написать на русском языке. Ой, мама, кто же хондагиам у руса? Моя Мироновки, он ее вот куда же шоя? Что? Любимая, Люба, Любовь, я... Левко, има шело. И иша Максима... Я же... Бемет иша неадер. Я же... Лев, лев, анак... Я... Твоя мать! מערכת היחסים בין אשתי לאימא שלי, פשוט אנשים צריכים ללמוד מזה. מדהים. כל שישי בצהריים אתה אוכל אצלם. כל שבת או אצלם, או שבאים אלינו עם אסירים שלהם. כל חג וכל אזכרה, כל חייבים רק איתם. על פרטיות אין מה לדבר בכלל, באים מתי שרוצים, הולכים מתי שרוצים. תכף בוא תגיד שאני עושה רפשר. אין, איך אשתי אומרת את זה הכי יפה? היא תמיד אומרת שאימא שלי זו האישה הכי אכפתית, הכי מסורה והכי אוהבת שהיא מכירה. החלטנו שהשנה חוגגים לאשתי יום הולדת בצימר, בצפון, לבד. היי, היי, דידי אברש, יונקין, היי. גם קלה שלי אני אוהבת. מאוד אוהבת. יאו, זה לצער, גז'וקטר בברי, או מוכתמש, אישה בבית, נפס יחיד דורנוקי. אז לובה, תספרי לנו קצת על המשפחה של בעלי. וואו, משפחה של דני זאת משפחה מקסימה, אני מת עליהם. שנו לנו פה, ממול גרים לי כאן בתוך הנשמה, ועוד זה זה שצידת. מה שהכי מעצבן זה שהם באים בלי להודיע. ואבא שלו הוא גאון, באמת. הוא פשוט הבזר לנו את כל הבית, כל דבר שהוא מוצא, הוא מביא לנו הביתה. הוא כזה לב ענק. קלין, אני אוהב לעשות מה שאשתי אומרת לי, וגם אוהב לעשות ספורט. אני רץ מהבית שלי עד הבית של בן שלי. אני אוהב להיות אצלהם. זה רחוק? כן, בטח. דלת מול דלת. שבלו מזמן, אה? עוד שאת בורי יחת צ'ורם דר אף צמאל שואל גמשו. המזון לא יחל, טוב בקדם חודויו. והקלה עושה לך כבוד? קלה עושה לי... צ'וי כבוד. אה, צ'וי צ'ו. צ'וי! את שמי עוד שאת אישוג, שלום, את שמי זנת בו צ'וי מר גם נשבה. מודור שוקרים חומה, הרגאו באינו בומה, ארו